זה גם אמצעי. נכון. אוקיי. בחרתי איפשהו אקראי בדרך. אני רוצה שהיא תהיה מתמוערת בי כדי שאני אהיה מאוהב בעצמי. זה כאילו ה... מה שיפה בסיפור, שאם אתה תעמוד מול הבחורה, למה אני רוצה אותה? כי. למה אני רוצה אותה? כי. למה, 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 למה? כן. אתה תעשה את זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. למה אני רוצה אותה? כי אני רוצה לאהוב את עצמי מכך שהיא תאהב אותי. סיפור. השאלה היא איזה תשובה תקפוץ לך ראשונה. כן, נכון. אני רוצה אותה כי. כן, כי זה יגדיל את כמות האהבה שאני אחוש לעצמי, אם היא תרצה, כי אני חושב ש... עכשיו אנחנו עושים את זה עוד פעם, אוקיי? אתה הולך ברחוב, הולך ברחוב, עכשיו אתה רואה מה קורה, מה אתה רואה, מה אתה רואה, מה אתה חווה. אני רואה אותה... כאילו כמו, נגיד שאני מחבר אותך לעולם וירטואלי כזה, כאילו מכסים את המשקפיים, תיכנס לחברה... אולי, יום הלכתי, ראיתי את המלצרית שאני תמיד רואה, נו, יאללה. יש לי את החומר, אוקיי. אוקיי. מה אתה רואה מולך? היא יושבת שם. מה אני שאלתי? אוקיי. אה. סדר, סדר, סדר. זה הצורה, כן. אוקיי. אז יודע איזה תשובה יכולת לתת? מה אני רואה מולי? אני רואה מולי ישות... שאני חושב שאם אני אחשוב שהאישות הזאת חושבת שהיא אוהבת את האישות שלי, זה יגרום לאישות שלי לאהוב את עצמה. אבל זה בכלל לא קשור למלצרית. יש כיסא, יש בן אדם, יש שולחן. אתה אומר, תראה, יש ישות שאני חושב שאם אני אחשוב שהאישות הזאת חושבת עליי דברים טובים, אני אחשוב גם לעצמי דברים טובים, אז אני אוהב את עצמי. כן. כאילו, תנסה להסתכל על המלצרית לא בתור... מלצרית, לא בתור מאיה, תנסה להסתכל עליו בתור ישות, משהו, מה זה מלצה, מה זה בן אדם, משהו, יש כזה, יש כזה, יש מלצה, יש בן אדם, רק זה ישות, זה לא, זה משהו, זה משהו, מה זה ישות? משהו שישנו, שאתה מייחס לו משמעויות מסוימות. נכון. אני שואל אותם, איפה אתה נמצא בבית קפה, אתה יושב? אני מנסה להכניס אותך לחבר. לא, אני עובר שם. נגיד, אני עובר. עובר. אוקיי, מה שאלת, למה אתה לא חווה את זה ככה? לא, למה אני, כאילו, צריך את ההוכחה שלה לדבר הזה. אני צריך שהיא תוכיח לי שאני ראוי, שאני שווה משהו. כלומר, אני צריך להוכיח לעצמי דרכה. אני מסביר לך משהו, אתה כרגע עשית דילוג. אתה כרגע עשית דילוג לא במקום. אתה עכשיו שאלת, למה אני צריך שהיא תוכיח לי שהיא רוצה אותי? אבל זה לא אמת, אתה לא מדבר בתוך החוויה שלך. כי אתה כרגע לא חווה מספיק את אני צריך שהיא תוכיח לי שהיא רוצה אותי. אתה הבנת מה אמרתי? לא. עוד פעם, אתה שאלת, למה אני צריך שהיא תוכיח לי שהיא רוצה אותי? ואני אומר שאתה לא שואל את זה מתוך החוויה שלך. כי כשאתה רואה אותה, בראש שלך לא קופץ, אני רוצה שהיא תוכיח לי שהיא רוצה אותי. אתה כאילו שואל שאלה מתקדמת מדי. שאתה עוד לא שם. אבל זה לא הניסוח, אני משהו, הניסוח הנכון זה למה אני צריך להוכיח לעצמי דרכה. זה בכלל שאלה לא במקום. כי זו שאלה עוד יותר מתקדמת. תקשיב, אם כשהיית רואה את המלצרית, היה קופץ לך, אני רואה ישות שאני מנסה באמצעותה להוכיח לעצמי משהו, אם היית חווה את זה, היית אומר לי, תגיד לי, למה אני מנסה להוכיח לעצמי משהו באמצעות ישות חיצונית לי? מה הסיבה? אבל אתה חווה, זה מה שקופץ לך החוויה הכי ראשונה. אני חווה שאני צריך אותה. רגע, כשאתה רואה את המלצרית, מה אתה חווה? אני רוצה להוכיח באמצעותה משהו לעצמי, או אתה חווה אני רוצה אותה, אני רוצה שהיא תאהב אותי, אני רוצה להתחבק איתה, אני רוצה שהיא תרצה אותי, אני רוצה... במובן גדול אני מקווה... אתה כאילו, במובן גדול, אתה כאילו שואל שאלה שהיא לא רלוונטית לגבי המצב הרגשי שלך. אני כן חווה שאני צריך אותה. בעוצמה מסוימת. כן, אבל זה לא כי אני רוצה להוכיח לעצמי משהו באמצעותה, אתה צריך אותה, כי... וכו' וכו'. אתה שואל שאלה שהיא לא רלוונטית לחוויה שלך. אני לא מסכים עם זה. אני כן מודיש שאני צריך להוכיח לעצמי משהו, ואני חייב לעשות הכל כדי שהיא תרצה, כדי להוכיח לעצמי שאני שווה משהו. עוד פעם, אתה עכשיו עובר ליד בית קפה. אתה רואה את המלצרית. אוקיי, מה אתה חווה? מה אתה מרגיש? קודם כל באופן כללי, איזה תחושות מתעוררות לך? מתח וכולי. למה?
כן, חווה שאני צריך לפעול, שאני צריך לעשות משהו, שאני צריך אותה, אני חווה שאני צריך אותה. זה מראה שאתה עוד לא הבנת. אני צריך אותה. אני צריך אותה, או אני צריך את ההוכחה שאני רוצה לקבל ממנה. איפה הפוקוס שלך נמצא? באני רוצה אותה, או באני רוצה את ההוכחה? אני רוצה לקבל הוכחה ממנה. זה מחובר אצלי שאני רוצה את ההוכחה והיא האמצעי. כן, אבל מה אתה חווה קודם? אתה מנסה להבין אותי, אל תתחכן איתי. מה אתה חווה יותר דומיננטי? אני רוצה אותה, או אני רוצה את ההוכחה, או אני רוצה שהיא תוכיח לי? אני רוצה אותה. יפה, אז אתה לא חווה את הפנימי. כן, נכון. עכשיו נתחיל, מה הבנת? תסביר. כאילו אין טעם לדלג קדימה, למה אתה רוצה שהיא תוכיח לך אם אתה עוד לא חווה את זה? אוקיי. אפשר לדלג קדימה, אבל אתה יודע, אנחנו מהר מאוד נגיע לזה ששום דבר לא משנה, וזה יישאר בתיאוריה. אוקיי, מה אתה מבין? שהיא ישות X. לא, זה מה אתה מבין עכשיו. לא, מה אתה מבין שאני מנסה להגיד לך כמסר? להתאמן בזמן אמת על עוד פעם, עד שאני אראה אותה ואני אראה את הפנימי. כלומר... ואז תיכנס אחד נוסף פנימה. למה אני רוצה את ההוכחה? כי. למה אני רוצה את הכי? כי. ועד שאתה לא חווה, אתה לא מתקדם לשלב הבא. כן. עכשיו מההתחלה. אוקיי. אתה הולך ברחוב, תשים לב שמה שאני אעשה, אני כל פעם מוסיף משהו לדימוי כדי להכניס אותך לחוויה מחדש. אוקיי. אז אתה עכשיו הולך ברחוב בתל אביב, ליד הים. בסדר? מה אתה רואה שם? בחורה. יפה, איפה? בית קפה. בית קפה, מסעדה? בית קפה. בית קפה. מה אתה מרגיש? תשוקה, אפשר לקרוא? לא, כרגע כשאתה הולך ברחוב. לא, תקשיב עוד פעם. מתח. כרגע אתה הולך ברחוב, לך ברחוב, אתה רואה אותה? כן. מה אתה מרגיש? זמן אמת זה כל כך מבלבל. הנה, עכשיו זה זמן אמת, עכשיו אתה... אני יודע, אני יודע, זה מבלבל, זה פשוט... רגע, מה אני רוצה? אותה? כן. את התחושה? את התחושה שלי? את התחושה? כי זה סוג של... פשוט כל כך יפה. זה, אתה יודע, זה כל כך יפה, כל כך יפה בעיניך. אני יודע שהיא כל כך יפה, אז מה אם היא כל כך יפה? זה לא... אני לא רואה את זה שזה בעיניי בטוח. היא כל כך יפה, יש לה לנו רכב מאוד יפה. יש לה לנו תמונה מאוד יפה. מה אתה רוצה אותה דווקא? תסתכל על השמיים וזה שמיים יפים. כי מה דווקא היא? אני חומד אותה, בגלל שהיא כל כך יפה. אוקיי, אתה חומד אותה? אותה אתה חומד? את התחושה שתהיה לי... כן, אבל אתה זוכר את זה? לא כל כך, אני לא זוכר את זה. אי אפשר לגעת בזה, כלומר... תראה, אני רוצה להגיד לך משהו כללי, תשכח את הבחורה כרגע. אוקיי. באופן כללי, מה שאתה צריך לעשות, זה ביום-יום, כל פעולה שאתה עושה, למה אני עושה אותה? למה אני עושה אותה? למה אני עושה אותה? וזה יכניס אותך, או למה זה ככה, או למה זה ככה, או למה הוא אמר ככה, או מה הוא באמת רצה, והפוקוס בעצם ייכנס לך למהות ולא לצורה. אוקיי, סתם באופן כללי אומר לך. כל פעולה שאתה עושה, למה אני עושה את הפעולה הזאת? למה אני עושה את הפעולה הזאת? אני אגיד לך מה האישו שלי. רגע, זה הבנת מה אמרת שם? אני הבנתי. אתה יכול ליישם, יכול להגיד שזה מיותר, לא רלוונטי, אתה מעדיף לתרגל על הבחורה, תמשיך לתרגל על הבחורה. נתן לך טיפ, תרצה, תעשה, לא תרצה, מקובל באותו מידה. בוא שניה נעשה את זה על משהו אחר. אפשר רגע? כן. אני מחפש ספה אחר. הלכתי לראות ספות, וכל הפוקוס שלי עכשיו על ספות. ואז ראיתי ספה אחת, אור מדהימה. זה אותו דבר בדיוק. חולם עליה בלילה. ויש לי כבר תחושה מהספה, ספה מאוד מאוד יקרה, ואני לא יכול לקנות אותה. ויש לי תחושה מהספה הזאת. ואני כבר, אני רוצה את הספה הזאת. ושאלתי... דרך אגב, תודה לאיזה דיכאון אתה יכול להיכנס אם תהיה לך את השפה הזאת בבית. מסיבות אחרות. אבל אין נורא מאושר. כזה לא. מה? בגלל שאני אין נורא מאושר עם ידי. כן, נורא מאושר למשך יומיים. רק תגיד, אני עם השפה הזאת ובכל זאת רע לי. רגע.
עזוב אותך מהספה. בוא נדבר על הספה. בוא נדבר על הספה. כדאי לדבר על הספה. למה הספה הזאת? כי זה אותו דבר. כי הספה הזאת היא כאילו הסטייל שלי. אני מאוד מזדהה עם הספה הזאת בסטייל שלי של איך שאני רואה את עצמי. כמו למה שאני לובש נעליים כאלה, או למה אני מתלבש כמו אני מתלבש. כי זה הסטייל שלי ואני רוצה להיות... זה אני כאילו. זה משפר אותי. אני יותר טוב. אתה מבין מה אני אומר? כן, כי זה גורם לך להתייחס לעצמך אחרת. נכון. אז גם הבחורה, אותו דבר. כזה מודל של בחורה יגרום לי להרגיש נפלא עם עצמי. ברור, זה משדרג אותך ב-10 רמות. בדיוק. ב-300 רמות, ב-3 מיליון, ב-3 מיליון רמות. נכון. אז מה אתה בעצם רוצה? אני רוצה להשתדרג. הייתה לאחרונה מישהי שדיברה איתי על איזה עניין עם בעלה ומריבות וסיפורים. ורע לה, והיא עומדת להתגרש, וזה וזה. ואחד הדברים שרע לה, זה כי בעצם יש לו הרבה כסף, ואם היא תהיה בלעדיו, כאילו החיים שלו נדפקו. אז היא אומרת לי, אני אוהבת אותו, אני אהבתי אותו. אמרתי לה, כשהתחתנתם, אהבת אותו? כן, אהבתי אותו. אז אמרתי לה, תגידי לי, ואם כשהוא מתחתן איתך, הוא אומר לו, לא היית יודעת שיש לו כסף, גם היית רוצה אותו? לא, מה פתאום? זה נראה, זאת לא אהבת אותו, זאת מי את מרמה? כי אתה אהבת לכסף שלו, כאילו, מה הפלא שאת בחרדה? נכון, ברור. גם אם תשמין 20 קילו, אז... לא, שאלה מה אתה באמת רוצה. עכשיו, בוא נחזור עוד פעם לסיפור. אתה עכשיו עובר מול הבחורה. כן. אני רגע רוצה להגיד לך עוד דבר. בוא נניח, אני אקצין לך את רמת הקושי. לא רק שאתה רואה את הבחורה, תגיד לי מה אתה מרגיש. בוא נניח... שהבחורה פונה אליך. אתה מרגיש עכשיו חוויה חדשה בכלל, נכון? כן. עכשיו, אתה מרגיש מאוד טוב. כן. למה אתה מרגיש מאוד טוב? מזה שהיא פונה אליך? לא, מעתיד. או מזה שאת... מעתיד שמה? שמופיע לי בראש בגלל שהיא פנתה אליך. מה זה אומר? כן, כן, כן. מה זה אומר? שהיא מתפונה אליך אז? אוקיי, יפה, יפה, רגע, שנייה. זה דוגמה. לא הצורה, המהות. כן, שמה המהות? שהיא מתפונה אליך, אז מה המהות של זה? שאז מה? לא, רגע, אבל אתה באמת חווה את זה? אם עכשיו היא מתחילה איתך. לא, רגע, אם היא מתחילה איתך, אתה באמת, אז רגע, מה אתה חווה? איזה כיף לי, היא הולך, אני הולך להיות איתה, או אני הולך להרגיש טוב מזה שאני אהיה איתה? איזה כיף לי עכשיו אנחנו נהיה ביחד? איזה כיף לי חברים שלי יחשבו שאני יותר טוב? או איזה כיף לי, אני אוהב את עצמי יותר? בוא ברגע... מפייר את עצמי, חושב איזה אדיר אני, איזה מדהים אני, בגלל זה היא פנתה אליי, בגלל זה כן, אנחנו... רגע, אבל שאתה אומר את זה, כן, עוד פעם, האם אתה זוכר תמיד את הסיבה המרכזית שלמענה בכלל אתה רוצה את הבחורה? זאת בעצם השאלת המפתח. לא. כאילו, האמת היא שאני לא זוכר. תראה, אם היית זוכר, היינו כבר רצים לסוף המהלך. אתה יודע, אתה לא יכול לשקר אותי. עכשיו בוא נתקדם קדימה, בוא נתחיל מההתחלה. אתה עכשיו הולך ברחוב. אני כאילו רוצה לגרום לך שלאורך כל הדרך, מהתהליך שאתה הולך ברחוב, עד התהליך שאתה מתחיל איתה, התהליך שהיא לא רוצה אותך, התהליך שאתה חוזר להתחיל איתה עוד פעם, התהליך שהיא כן רוצה אותך, התהליך שאתה מתרגש, התהליך שאתה איתה, התהליך שאתה רבים, התהליך שאתה נפרד ממנה, שאתה לאורך כל הדרך, אתה זוכר מה אני בכלל רוצה פה. האם אני רוצה אותה, או שאני רוצה את התועלת הרגשית שאני חושב שתצמח לי מזה שאני איתה. אתה מבין את הכל? כן. סביר זה. רק שאתה לא מבין את זה, אי אפשר להתקדם קדימה. אפשר, אבל זה יהיה תורתי. למעשה, אני רוצה לאהוב את עצמי בזכותה, לחוות התעלות בזכותה. איך אני יודע שלא הבנת? כי אתה אמרת את המילה למעשה. הבנת? למה? אני אומר, זאת האמת. יש, אני רוצה, ויש, למעשה, אני רוצה. כן. זאת האמת. יש, מה זאת אומרת? אני רוצה ככה וככה. יש, אתה יודע, למעשה... לא, תיקחת להסביר, אז ככה. נכון, אבל גם כשהסברת, אני רואה עד כמה אתה מסביר מתוך חוויה מוחשית מלאה, וכמה אתה מסביר מתוך איזו הבנה תיאורטית. אני לא חווה את זה לגמרי, אני מבין את זה... יפה, זה בדיוק מה שאמרתי, שהמילה למעשה הראתה לי שאתה גם לא חווה את זה, כי אם היית מדבר מתוך חוויה, לא היית אומר את המילה למעשה. אוקיי. כי זה לא למעשה, זה באמת ככה. כן. את כואבת לי הרגל, למעשה כואבת לי הרגל. אוקיי. למעשה, אני כואבת לי הרגל. אוקיי. אז מה אתה מבין?
לאיזה מהלך אני רוצה להוביל אותך? שאני אהיה ממוקד פנימה, במהות של מה שאני רוצה. שזה לא הבחורה, אבל הבחורה היא אמצעי להגיע לדבר. לאיזה דבר? למה שאני רוצה באמת. למה שאתה חושב שאתה רוצה. מה שאני חושב שאתה רוצה. או למה שאתה הכי מסוגל לחשוב על מה שאתה רוצה. יותר קרוב למה שאני רוצה. כן? זה דבר שאם אתה הכי אותנטי עם עצמך, מה אני רוצה, אז בעצם להיות מחובר לזה במהלך כל רצף האירועים. כן. אז אתה לא יוצא מפוקוס, ואז אתה נשאר חזק, אז אתה נשאר יציב, ואז אם היא רוצה אותך או לא רוצה אותך, אתה עדיין נמצא על אותו נקודה, וכו' וכו'. ואז אתה גם פחות תלותים בה, אתה יותר מול עצמך, זה אני מול עצמי, זה לא אתה מולה, זה אתה מול עצמך. כן. מה אתה מבין? זה אותו דבר, אני מבין שהאמת של מה שאני רוצה זה משהו פנימי, חוויה פנימית כלשהי, וכשאני רואה אותה, זה הכי צורה שיש, שנייה אחת של בחורה בתל אביב, מה זה? זה מעורר את ה... כאילו מעורר את הרצון הזה. אני חושב שיהיה דרך לשם. אני, בשלב כלשהו, אחד הדברים שדחפו אותי לחיפוש, זה גם היה הנושא הספציפי הזה. אוקיי, אני, הדבר המרכזי שהציק לי זה הקטע של התלות. הציק לי תלות בכסף, הציק לי תלות בהרבה דברים, ותמיד אמרת, אני רוצה להגיש יותר טוב, אני רוצה לשדרג את עצמי, לא במובן של אני רוצה לחשוב שאני יותר, זה אני כבר חושב שאני יותר, אני רוצה לא להיות תלוי בדברים חיצוניים. ואז שהייתי יושב עם עצמי שעות לנתח. למה כשקרה ככה וככה הרגשתי יותר טוב? למה? מה הסיבה? האם אני חייב שהאירוע הזה יתרחש כדי להרגיש יותר טוב, או שאני יכול למצוא את הדרך או משהו? אני גם עושה את זה. שיצאתי מזה מישהי והיא נגעה לי ביד כזה, אמרתי, יואו, איזו תחושה טובה, זה שמישהי נוגעת לך ביד. ואז התחלתי לשאול את עצמי על הדבר הזה של מגע פיזי, כי יש סביב זה הרבה... דברים. ואז אמרתי עצמי, נניח הייתי מנהל עצמות ולא הייתי יודע מי נוגע בי. כלומר, אם הייתי יודע נגיד שזה אמא שלי. ג'וק אולי. כן, או נגיד אישה זקנה, או איזה גבר. אתה יודע, כאילו, איך אני יודע, למה דווקא זה עושה לי את כל התחושות האלה? אז אמרתי שיש פה סיפורים שלמים מסביב זה, וזה לא... של למה היא... זה לא עצם המגע עצמו, זה עצם המשמעויות שאתה מייחס לדבר. כן, אבל אני, כשאני עשיתי את זה,